כל מנהיג בדרכו המקורית, בנתיבו הייחודי, בדרכו הפרטית, באופיו ובחותמו האישי. דן אנד ברדסטריט, חברת המידע העסקי הגדולה והמובילה בעולם, מציינת זו השנה הרביעית את האירוע החגיגי הזה בהענקת אותות הוקרה ל10 מנהלים שהטביעו את חותמם על החברות שאותן הם הובילו. החלטנו להעיר ולחשוף חברות ומנהלים אלו באירוע מנהיגים עסקיים של ישראל, מתוך מחשבה שהבלטת המצוינות העסקית תהווה מודל לחיקוי ויצירת מיתוסים ונורמות עסקיות אשר יעודדו ויובילו את המשק. אבל לפני כן רצינו לקחת כמה רגעים כדי להודות ל24 המנהלים הבכירים שנאות לשמש חבר שופטים כאן הערב. דוד אבנר, מנכ"ל פרטנר תקשורת. ואורי שני, מנכ"ל חברת ההחלטות. אכן, קבוצה נכבדה. להזמין אל הבימה את המנהל המצטיין הראשון בן שווים, חשוב לומר, אז קבלו בבקשה את יוסי אקרמן, נשיא אלביט מערכות. צבי גודמן, מנכ"ל קבוצת שטראוס. אלי יונס, מנכ"ל מזרחי טפחות. אתי רוזנרויד. רומנו, מנכ"ל אלעד. קיבה מוזס, מנכ"ל כימיקלים לישראל. מאיר שמיר, מנכ"ל ויושב ראש מימון וסטאפ. חיים שני, מנכ"ל נייס מערכות. ויגדור קפלן, מנכ"ל כלל ביטוח. עמוס שפירא, מנכ"ל סלקום. בשנת 2008. אני חושב שקודם כל צריך להיות בן אדם. לפני הכל, לא תוכל להצליח בשום מקום אם אתה לא בן אדם עם א' ב' תכונות מסוימות, וזה לכל החיים, זה לא דווקא לחיים העסקיים. אני חושב שהקהילה העסקית בישראל הוא מקום טוב לצעיר כמוני, לצמוח ולגדול. אני חושבת שבכל אחד ואחד מאיתנו, כאנשים, יש את המשהו המיוחד הזה, החזק הזה בפנים, שכל אחד, אם הוא יודע להתחבר אליו, הוא יודע לצאת איתו לחיים. אני מתכבדת להזמין לבימה את יגאל גז, מנהל בית הספר הר וגיא באצבע הגליל. ER, החברה זוכה למשאבי הסביבה והאנרגיה, בכך שהיא מקטינה את נפח הפסולת לרמה של 2-5% בלבד. היתרונות הטכנולוגיים, הסביבתיים והכלכליים של ER